מכיתה א' עד כיתה י"ב היה התלמיד הכי מופרע שאתם יכולים לדמיין לכם, שהציק לי והיה מטרד בשבילי 12 שנה, לא הפסיק להתעלל בי, קרא לי קוקסי, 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 ואז סחב אחריו את כל השכבה, קוקסי, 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 קוקסי. 12 שנים שעברתי מרורים. בקיצור, נגמר הבית ספר, ברוך השם וברוך שמו, המשכתי הלאה, לחיי, הייתי פרפורמרית בליין מסיבות מאוד מאוד מוכר. הופעתי על הבמה, היה יום אחד שהופעתי על הבמה, ירדתי מהבמה, ראיתי אנשים ואמרתי שלום, פתאום אני רואה אותו, הגיח אליי. ואז הוא אומר לי, מה קורה? עוד מציג את השם שלו בשיא חוצפתו, את זוכרת אותי? הייתי חמודה, תראי, זה יפה, זה פרגן, חתכתי. בקיצור, מפה לשם, הגיע אליי לאינסטגרם ולפייסבוק. לא הפסיק להטריד אותי. אמר לי, תקשיבי, אני רוצה להיפגש איתך, אני לא יודע. אמרתי, אין בעיה, אתה רוצה להיפגש איתי? קבעתי איתו לדייט, הבאתי אותו עד למקום ודפקתי לו ברז.